שלום לכל הילדים. וגם להורים. אני גלי. וזה בובי גרב. אתם יודעים מה אנחנו מאוד אוהבים לעשות? לשחק. ולא סתם לשחק, לשחק על בטוח. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו למשחק. לשיר, לצחוק, וגם ללמוד כמה כללים חשובים מאוד שיעזרו לנו לשמור על עצמנו קצת יותר בטוחים. אז מה אתם אומרים? משחקים על בטוח עם גלי ובובי, סדרה חדשה בקרוב רק בלולי.